אני רוצה לסכם בחלק הראשון, אבל כפי שאתם מבינים, אני שוב מנסה לאתגר אותנו, לא יודע מה, ואמרתי שאם יוכח, אם נבחח שמודל למעשה או כל התערבויות הראשוניות שמטרתם לא להפחית PTSD, אבל שהן מפחיתות אבח, זה יספק אותי. ושאלתי את משה, אם הוא יודע מה זה אבח, אז הוא אמר לי, בטח, אירוע ביולוגי כימי או אטומי ביולוגי כימי, יש מישהו שיש לו רעיון אחר מה זה אבח? מה זה? אירוע בכי. מה? אירוע בכי. אירוע בכי. זה כמו הגשר של חבר, תכף יפקיע לך בכי. לא, הרעיון פה הוא לשלושה דברים שבדרך כלל, כשאנחנו מדברים על פוסט טראומה, אנחנו ממש לא מתייחסים אליהם מספיק, למרות שהם יושבים שם בתשתית. א' זה בשביל אשמה, ב' זה בשביל בושה, וכף זה בשביל כעס. ואני אומר שאם ההתערבות שמעבירה את האנשים מהאלמנטים הרגשיים האלה לאיזשהו מצב שמשה מצביע עליו כיעד, כלומר הם יורידו את תחושת האשמה של כפולה, איך אני התנהגתי באירוע וכמה אני אשם למה שקרה באירוע וכו' וכו' וכו', כי אני עובר משיפוטיות של עצמי, משיפוט רגשי בעיקר, למשהו יותר של אני יכול להגיד לעצמי דברים חיוביים על מה שעשיתי. אם אני ארגיש פחות בושה בעקבות איך שהתנהגתי, או בעקבות או איך שראו אותי, סליחה, יש גם לא רק איך שהתנהגתי, איך שראו אותי, אם זה יפחית את תחושת הכעס גם כלפי חוץ ולא פחות מזה כלפי פנים, אני אגיד, אם נוכל להראות שהדברים האלה הם ממותנים, אולי אפילו מקבלים איזה שהוא מענה בתוך מעשה, אני ארגיש שאנחנו בעצם מתקדמים, כי אלה מתחילים באירוע הטראומטי ונסחבים לתוך הפסיכוטראומה ביג טיים. ולצערי שוב, ה-DSM מעט מאוד מתייחס לאשמה, לבושה וכעס. הוא גם לצערי לא מתייחס מספיק למה שמשה התייחס אליו שהאירוע נגמר, או מה שנקרא תחושת הסכנה המתמשכת. מה שאמרת, והוא לא לגמרי מדויק, גם קוגניטיבית הבן אדם לא לגמרי מבין, נדבר על זה מחר, לא ממש מכיל שהאירוע יסתיים. כי החוויה היא שכל פעם שמשהו מאיים או משהו מתרחש שגורם לי להרגיש תחושת איום, הפרשנות המיידית הפנימית היא סכנה. ואחד הדברים שאנחנו ב-CBT, ונדבר על זה קצת מחר, עושים, אחד הדברים הפשוטים יחסית, זה שאנחנו אומרים למטופל לשאול את עצמו, האם יש עכשיו סכנת חיים? כי אם מדובר על המערכת שדיברנו עליה, שמופעלת ב-ASR, שמטרתה להציל אותך מהמצב המסוכן, ברגע שאני אומר לעצמי, לא, זה לא סכנת חיים, זה רק דבר מפחיד, רק כבר ממתנים את התגובה. אז זה היה איזשהו ניסיון שלי, כאילו לסגור את המעגל עם החלק הראשון. ואנחנו עוברים לחלק השני, ואני נותן הפעם למשה לפתוח. אבל אני רוצה להתייחס לזה. אני רוצה להתייחס לזה, קודם כל, אחלה ראשי תיבות, הבעיה שזה רגש, אני לא עובד במילים האלה. אמרתי לך, אני להפחיד את שלושת הרבה גדדים האלה. הבנתי, סתם, טוב, אדם שיהיה יעיל ומועיל, פעיל באופן מותאם לאירוע, הסיכון שהוא יחוש, מה אמרנו זה א', אשמה, נכון? קשה לך את המילה, אני מבין. לא, אני מתמודד עם זה, אבל קוגניטיבית כמובן. הסיכון שהוא יחוש אשמה מופחת, הוא יכול לחוש אשמה על עצם האירוע, במידה והוא תרם להיווצרות האירוע. הוא פחות יחוש אשמה על פעילותו תוך כדי האירוע, כי הוא פעל. אבל אם אותו אדם יישב, לא יעשה דבר ויחובק על ידי אחרים, ויהיה פסיבי מאוד, כמובן שתחושת האשמה לא תעלה. אוקיי. בושה. את הבושה אנחנו רואים בצורה מאוד ניכרת, אולי, אתה ממש מדייק,
איפה נראה את הבושה? נראה את הבושה בקרב מתארים ראשונים שמצופים לפעול כהלכה מסיבה כלשהי לא פועלים ומיד חשים בושה עצומה משום שזה לא סתם בושה, זה השפלה. השפלה עצומה, אתה מצופה לפעול ככבאי, כשוטר, כאיש, כפרמדיק ולא מצליח. אם אתה לא מצליח, כל העיניים עליך מצפים שתעשה משהו ואתה לא מצליח, ולהפך אתה כושל ויושב, ואז עמית, חברך לפעילות בא ויושב לידך, מה שקורה הוא שאתה מתבייש עד מאוד בחוסר היכולות שלך. אנחנו נראה מחר שהדבר הזה מייצר לא סתם בושה, זה מגביר מאוד תחושת אשמה ותחושת איום. איום מקצועי. לכן, ככל שנדע להפעיל את האנשים יותר, גם הבושה הזאת תצטמצם. משום שנהיו פעילים. כעס. כעס, תחושה נפוצה, הוא מתרחש על רקע התובנה הפנימית שיש אירוע ואין ביכולתך לתת תשובה לאירוע. אז אתה כועס. הכעס יצטמצם כאשר תוכל לתפקד באופן מותאם אל האירוע. הכעס הזה מופנה לא לתפקוד שלך, אלא לכך שהיה אירוע, מישהו התנגש בך, זה לא בסדר, זה מכעיס. אבל עם אותה שנייה, האירוע נמצא בשליטתך. ואתה מתפקד, ואתה מפעיל, ואתה מתקשר. תחושת הכעס הזאת תצטמצם. אז בתובנה שלי, אני חושב שאתה מאוד מדייק באבך. אולי זה אבך. אבל, שמעתי. אבל בסך הכל, באותה נשימה, אני חושב שפעילות יעילה, מועילה, מדודה, יכולה לצמצם את זה, ואני מודה לך מאוד, כי זה כבר הולך להיות המחקר הבא שלנו. ממש נהדר. נבדוק את הכל. לא, אתה פותח את החלק הבא שלנו, זה היה סיכום. אני רוצה לדבר, דיברתי על זיכרון, ואני רוצה לתת תפיסה מסוימת לכל מה שקשור לתהליכים היותר מתקדמים. ASD, PTSD. מדוע אני מתחיל בזיכרון? כי אמרנו שהזיכרון, along the way, הופך להיות קשיח. ואז האדם לא מצליח לסיים את הנרטיב, למקם את מקום הסיום של האירוע לכאן שהוא אמור להיות. ואז נוצרות מחשבות רפטטיביות, מחשבות חודרניות, לא נעימות, והדבר הזה הוא נבעי מאוד מאוד מובהק להתדרדרות לכיוון PTSD. את זה אנחנו יודעים. אז מכאן נשאלת השאלה מאוד מאוד פשוטה. הגיע אלינו כבר אדם במרכאות מבושל, כלומר הוא כבר נמצא בתהליכים המתקדמים לכיוון ה-PTSD. מה עושים? אז ברור שיש לנו את כל השיטות, את כל המרכיבים, או את כל השיטות, כמו EMDR, כמו CCBT שמודים, כמו פרונג אקספוז'ר, NLP לפעמים, למי שאוהב את הדבר הזה. אבל מה הבסיס? מה התופלת? מה היעד שלנו? כשאנחנו מבינים שאת המצב עצמו, את המצב החודרני, אני פחות ופחות מסוגל לשלוט עליו, משום שהוא הופך להיות חוד. ופה נכנס אלמנט נוסף, והוא אלמנט השליטה. אני לא מנסה, בתפיסתי, להפחית את האינטרוז'ן, כי ברוב פעמים גם לא אצליח, כי הוא כבר נוכח. מה אני כן יכול לעשות? לאפשר לאדם לרכוש מיומנות, לשלוט בזיכרונות שלו. הוא לא ישכח, כי אנחנו לא שוכחים דבר, אבל ברגע שאדם מסוגל להחליט ביזום שהוא רוצה להיזכר באירוע, ואז הוא נזכר. אבל אם הוא מחליט שהוא לא רוצה להיזכר באירוע, כי הוא רוצה לעסוק ביום-יום שלו, אז אנחנו נמצאים במקום הנכון. נמשיל את זה לאלבום תמונות, לא דיגיטלי, רגיל. יש לנו אלבום עם תמונות, יש לנו צמחות, אנחנו שמחים עם תמונות עצובות, אנחנו עצובים. אבל אחרי שסיימנו את האלבום, הנחנו אותו למדף, המשכנו בחיינו. זה המצב השגרתי.
והבריא. המצב הפתולוגי הוא שהאלבום יש חיים משלו. הוא פותח את עצמו, מדפדף את עצמו, עושה זום אין וזום אאוט, והכי חשוב, אין לי את היכולת לסגור להניח על המדף. את זה אין. אם אנחנו נצליח למצוא את הטריק שיאפשר לאדם בעצמו לסגור את האלבום כשהוא רוצה ולפתוח את האלבום כשהוא רוצה, ניצחנו. אמנם המחשבות הטורדניות תישארנו והזיכרון העצום והמטריד יישאר, אבל הכל יהיה בשליטה. וכשהכל בשליטה, האדם יודע שאומנם ככה יכול להיות מועד לפורענות ופתאום נפגש בלתי עם כאלה ואחרים, הוא גם ידע לסגור אותה ולהמשיך קדימה. אז היעד שיש לנו בהתערבויות, במצבים יותר מתקדמים, הוא כמובן שאינו לנסות לייצר שכחה, מחיקה, הדחקה, ממש לא, אלא דווקא הפוך. דווקא מצב שאדם מסוגל לראות או לחוות את האירוע ביזום. ועכשיו בואו נדבר על דוגמה מאוד מאוד שכיחה שאנחנו לא קשורה ל-PTSD, אבל אני מניח שאתם חווים אותה נהייתם ביום יום. אני מניח שלפעמים קורה מצב שאנחנו יוצאים שמחים וטובי לב מהבית ומזמזמים איזשהו שיר. ואז מגיעים לעבודה והשיר ממשיך להזדמזם. והופך להיות תורדני, הופך להיות מציק, הופך להיות לא נחמד, כי אני כבר צריך להיות בעיסוקיי המקצועיים, והוא עדיין נוכח שם וזה בנצלת. הניסיון שלנו למחוק אותו, לשים אותו בצד, פחות טוב. משום שזה יכבוש אותנו בחזרה. מה ההצעה יותר קונקרטית, יותר פשוטה? הבה נשאיר לעצמנו את השיר, מההתחלה ועד הסוף, ביזום, פעמיים שלוש. ואז זה ימוג. מה ימוג? הנוכחות של השיר הזה אצלנו. כשנרצה נזכר, וכשנזכר, כשנרצה לו, משום שרק כשאני לוקח יוזמה, ובמקום לנסות לשים את הדבר הזה בצד מה שאני לא יכול, דווקא לעבור על פני הנרטיב הזה, לעבור על האירוע, ביזום, כשאני רוצה. אם אני מצליח לעשות דברים כשאני רוצה, אני גם מצליח לדברים כשאני לא רוצה. אז אם אני מחליט שאני עובר על האירוע, יזמתי את המעבר הזה על האירוע, אני גם יודע להחליט מתי אני לא רוצה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לעודד אנשים שנמצאים כבר בשלבים מתקדמים, לעשות הפוך מלנסות להדחיק את הדברים, אלא דווקא לעבור את פני הנרטיב ולסדר אותו כמו שמוני אמר קודם. אבל פה נכנס עוד דבר שאנחנו, כאנשי טיפול, אני חושב לפעמים קצת שוגים. משום שאם אני אלך עם כיוון הפייסינג והלילינג, כאשר אדם מספר לי סיפור, והסיפור הזה עבורו הוא כמובן סיפור לא פשוט, ואז הוא מספר, עוצר, משתהה, מייצר שיבה רגשית, מספר עוד קצת, ואז אני בתור מטפל מאוד אמפתי, אומר לו, זה בסדר, קח את הזמן, דבר בקצב שלך, אני איתך, קח את הזמן. את זה אנחנו עושים כמטפלים אמפתיים. יש פה אבל, אנחנו צריכים להבין מדוע מתרחשת העצירה הזאת. העצירה הזאת, העצירה בנרטיב, מתרחשת על רקע עוצמות הבלבול של האדם. הוא נעצר כי הוא צריך לסדר לעצמו מחדש את המחשבות. הנרטיב מקוטע. על רקע הצריכה שדיברנו עליה קודם. וברי שהוא עוצר, כמובן שיש לזה גם תגובה רגשית, הוא נעצר, ואז כל החוויה צפה מחדש. מארגן עצמו עוד קצת המחשבה, מספר לו עוד פעם, מוצף. וכשאני אומר לאדם, זה בסדר, קח את הזמן, קח את הזמן, אני מחבל בניסיונות שלו דווקא לייצר רצף, שזה כל כך חשוב כמו שראינו קודם. יותר מכך, בהקשר הזה, על רקע ההתרגשות, אני מגביר עוד פעם את הדומיננטיות של האמיגדלה. ואז הוא כמובן עוד יותר התרגש, ועוד יותר התרגש. והמטרה הראשונית שלי, גם בטיפול במצבים המתקדמים, זה קודם כל לשמוע נרטיב אחד. סדור. אחר כך נעשה את האיגוד הרגשי. אבל כל עוד אין לי נרטיב סדור,
האדם לא רק סתם מתרגש, הוא דווקא יחדד את הנתקים שיש לו בזיכרון. לכן ההמלצה היא בדיוק הפוך. הפוך, ואגב, אני רוצה להגיד לכם שזה אחד הניסיונות שיש לי כשאני עובד בסמכתי בשיתופי פעולה עם מרכזי סיוע לתקוע תקיפה מינית, בדיוק על הדבר הזה. במקום אומר לאדם, לדבר בקצב שלך, נגיד לו בדיוק הפוך. תאיץ מעט את קצב הדיבור שלך. האצת קצב הדיבור ביזום, תייצר תהליך של דומיננטיות פרפונטלית. והאדם יתרחק חווייתית מהאירוע. ועכשיו קודם כל נוכל לסדר את עובדות האירוע לפי הסדר. אחרי שעשינו את זה, נעונה. עכשיו נייצר את העיבודים הרגשיים המותאמים. אבל נשתדל לדעתי לא לעשות זאת לפני שהנרטיב הבסיסי קיים וסגור. דוגמה, לפני כמה זמן, יש לי קליניקה קטנה באותה, לפני כמה זמן הגיעה אמא עם ילדה הפעוט בן השמונה, והילד הזה היה לצערנו נתון לככה חרמות, החרמות אבל במובן הרע של המילה מעבר לחרם הם גם הרביצו לו בצורה חפתו בו, בולינג, ממש, בולינג לא קטן בבית ספר. הוא מגיע, גם עם סימנים חולים פה, ופה ככה, אדם, הילד באמת עבר חוויה לא טובה בכלל. ואני פונה לילד, בנוכחות האמא כמובן, ואומר לו, בוא נגיש פה בחיימקה, חיימקה, ספר לי מה קרה. האמא מיד קופצת לי, אומר, לא, זה נורא קשה, לא, אני אספר במקומו. אז אמרתי, בואי נראה, בואי נראה, נראה, לנסות. מקסימום תעזרי לו. הוא מתחיל לספר לו, מיד מתחיל לבכות, ואז האמא מאוד קשה, אתה רואה, זה נורא קשה לו. אז מה אני עושה? אני לוקח את הטלפון שלי, שם אותו הסטופר, שם פה דקה בסטופר, ואומר לה, תראה, יש לך דקה. עכשיו ספר לי את האירוע, מה התחילה ועד הסוף, והסטופר מתחיל לרוץ לאחור, והוא מתחיל לטוס על האירוע, ממש, לא בוכה, לא קום, מגיע לסיום מבסוט, מחייך. האמא מאוד מופתעת, הילד מבסוט, מדוע? משום הוא היה גיבור, סיפר, ובעיקר התרחק רגשית, האירוע כבר לא הציק לו כל כך. לא שהעובדות טובות, העובדות לא טובות, אבל הוא היה מסוגל דרך המרחק, כלומר, הפעלת העונה הקדמית שלו, לייצר עכשיו נרטיב סדור. עכשיו אנחנו יכולים לדבר על האבך, אנחנו יכולים לדבר על הכעסים, על רגשות האשמה, על הכל, אבל הוא כבר לא מוצף, אפשר לדבר על הדברים. אפשר לאבד אותם, אפשר גם לסגור אותם. לכן אני חושב שגם כשאנחנו מגיעים לטפל בשלבים מתקדמים, לא בשלבים האקוטיים, קודם כל נחתור לנרטיב אחד סדור, עובדתי, אחר כך כל השאר. זאת התפיסה שאני מנסה ליישם וגם לקדם בתרבויות, גם מוצרים שהם מעבר לאקיוט סטרס. איפה מוני? מוני את עושה את הרעי כמו? טוב, קודם כל, אין חולק לפחות, כמי שבעוד אחד מאלף ואחד הכובעים שלי עוסק ב-CBT, שארגון הנרטיב הוא מאוד מאוד חשוב. יחד עם זה אסור לנו לשכוח שיש למשל שיטה שאין לה בעצם עניין משמעותי בארגון הנרטיב, אלא דווקא בזיהוי מחשבות המתלוות לחוויה, וזה EMDR. EMDR לא עוסקת בזה שתשחזר את הסיפור, אתה תעלה את הסיפור, תזיק אותו בראש, אבל היא לא מחייבת לך לספר אותו כמו ב-PE, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מההתחלה עד הסוף באופן סדור. באופן מפתיע, יש להם תוצאות מאוד מאוד טובות, אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו איך הם עושים את זה. יש גם את הגישה של ה-SE שעובדת בחדרי מיון, שגם שם הם בעצם עושים התערבויות מהסוג של מיקוד, כמעט יותר דומה למיינדפולנס ודברים כאלה. אבל אני רוצה לחזור דווקא לעקרונות שאתה אמרת בבסיס. אז בואו תכף נדבר, בואו על acute stress disorder. acute stress disorder זה הזמן הראשון שיש לנו עליו הרבה מאוד מחקרים, אולי אחד המחקרים המטרידים, לפחות אותי, מחר אני אתייחס באופן מאוד מסודר, הוא המטה-אנליזה של עוזר וחבריה, שבעצם הצביע על זה שאפשר, בהסתכלות רטרואקטיבית כמובן, על ה-ASD כשלב שמנבא את התפתחות ה-PTSD. והיא וחבריה עשו סקירה מאוד גדולה,
ודיברו על החוויה, מה שנקרא, הדיסוציאציה הפריטראומטית שמופיעה כמנבט מספר אחד של האפשרות שאנשים יפתחו PTSD. על הנושא של דיסוציאציה אני מניח שמחר אתה תדבר קצת יותר, נכון? אני אענה את זה. זה גם טוב. עכשיו, כשמדברים על ה-ASD, שזה מי, כדי לעשות סדר למי שלא ממש אוחז ב-DSM יום ולילה, ועוד מה-ICD-10, מדובר ב-48 שעות ועד, ועד חודש ימים, סליחה, ועד חודש ימים. כלומר, אלה, זו תקופת הדגירה הזאת שנקראת Acute Stress Disorder. פעם דיברנו על 6 שבועות ומבחינתי זה התאים יותר, בגלל שאני חושב ש-ASD מתארת את הציפייה שלנו טבעית לטווח ההחלמה המקביל להחלמה משבר גופני, שנקרא מטראומה במובן הקלאסי שלה, וגם מהשבר הקלאסי שהתחלתי את דבריי היום, שזה האבל. זה בערך הזמן היותר מקובל שם. יומיים ראשונים סוערים, שבוע ימים, חודש או 6 שבועות וכו'. כל העבודות שנעשו על התערבויות בתחום ה-ASD, מצביעות על כך שיש עדיפות ברורה להתערבות קוגניטיבית. העבודה, אני חושב, המרשימה בעמקות שלה ביותר הייתה העבודה שעשתה בהדסה בראשותו של פרופסור אריק שלו. הם הראו עדיפות מאוד ברורה למודלים שכמובן מושפעים סך הכל בגדול, הולכים עם הקו הזה של שחזור, פחות או יותר מה שאתה אומר, בגישה דווקא של עדנה פואה, שהיא מאוד מאוד מקפידה על כל הפרטים, והיא חושבת שמשחזור לשחזור כמובן משתחזרת יותר ויותר גישת הטיפול. מה שהיא לא תעשה, היא לא תעץ את העץ הטיפול והיא גם לא תעט את קצב הטיפול, להפך, היא טוענת שעצם הסיפור כשל עצמו יוצר דסנסיטיזציה או הביטואציה. אני רוצה רגע אחד להבחין את זה למי שהמושגים לא לגמרי ברורים. דסנסיטיזציה, אני כבר לא חרד. הביטואציה, זה משעמם אותי. וזה שתי תופעות שהן מאוד רצויות מבחינתה, כשעצם השחזור של הסיפור הרבה פעמים יוצרת את החוויה הזאת. אני מרגיש, במובנים שלך, חוויה של שליטה. והמשמעות היא כמובן מאוד מאוד, הייתי אומר, מרשימה. אני רוצה להזכיר דווקא את העבודה של חבר שלך ושלי, שם יורי גדרון, שעשה עבודה מאוד מעניינת, שאנחנו לפחות משלבים אותה מאוד מאוד בשלב הזה של החודש הראשון, שבה המטופל מספר את הפרטים, והמטפל חוזר אליהם בלי שום גוון רגשי, ומנסה לעזור למטופל לסדר את זה בצורה כרונולוגית. זו עבודה שיורי גדרון עשה לפני הרבה מאוד שנים, טלפונית, בעקבות נדמה לי תאונות דרכים, נכון? בסורוקה. והתוצאות הן מעניינות שם. התוצאות היה שכשעשתה את זה אישה לגבר זה הועיל יותר מה שכשעשה את זה גבר לאישה, וגבר לגבר זה ממש לא היה מאוד מועיל, אבל זה היה טלפוני, צריך להגיד את זה. צריך להגיד, זה היה טלפוני. אבל עצם הרעיון שאתה שומע, וזה תחום שאני מחר אדבר עליו הרבה מאוד, הנושא הזה שאתה שומע את הסיפור שלך, מסופר לך בחזרה מבחוץ, מאשר לך שהיית באירוע הזה, שיש מישהו שמקשיב לך, מאמין לך, מה שנקרא תפקיד העד, והוא גם עוזר לך לארגן זה, והוא לא מעורב רגשי, אבל הוא נוכח. מה שנקרא אותו עמוד תווך שהרבה פעמים חסר לנו, כי מי שבוכה יחד איתך בוודאי מסעיר אותך, או לפחות יכול פוטנציאלית להסעיר אותך. אני רוצה להגיד שיש עוד כמה שיטות שבשנים האחרונות נמצאו מאוד יעילות בתקופת ה-Acute Stress Disorder. הם גם אגב מדברים הרבה מאוד על זה שהם יעילים ב-Acute Stress Reaction, ואמרנו שכבר מאוד קשה להוכיח את התקפות, אז אני אומר בגדול, הם מתמקדים באמת ב-Acute Stress Disorder, יש פה שם חודש, אפשר לעשות כבר גם קבוצת המתנה מסוימת וכו'. אז השנויות יותר במחלוקת זה ה-TFT או ה-EFT, זה כל הטיפופים האלה, שמעבר לזה שהם מגייסים גישות מזרחיות של המרידיאנים, הם מכניסים גם, מה שיגידו ב-CBT, שבנון הכרתי או ניסוח מחדש או ריפריימינג, מה שאתם רוצים, ובעיקר, בעיקר אחד מהם מאוד מאוד משמעותיים שהם עושים, זה הם יוצרים מצב
גם של דסנסיטיזציה, כי אם אתה אומר, אני פחדתי, אז אתה בעצם עושה איזושהי דסנסיטיזציה, אבל גם הם מפעילים מוקד מאוד מעניין, שנקוח שוב פעם מגישות מזרחיות, שהיום גם במערב נורים אליו של החמלה העצמית, שאני סולח לעצמי, אני בוחר למען טובתי העיונה לסלוח לעצמי, ויש לזה תוצאות מאוד מעניינות. למה תפוף עושה חמלה עצמי? לא, תוך כדי הדרך הוא גם אומר... אם אנחנו נלך ונלמד ביחד על המרידיאנים, על איפה דופקים... למה? זה הסחת דעת, זה... זה לא עושה סחת דעת, למה? למה זה טוב? למה זה טוב? אני לא יודע, זה מועיל, זה מחקרים מראה שהם יעילים. גם אקופנקצ'ר נמצא במידה מסוימת, בין דברים מסוימים כמועיל. מה שאני רוצה להגיד שכנראה בגדול, בשלב הזה, כנראה, לטענתי, יש איזושהי מטה תופעה שנקראת ההתייחסות. הבן אדם מקבל התייחסות שהיא מקצועית, כבר לא מושפעת כל כך כמו בשלב האקוטי מהנסערות של המטופל, יכול לתת את זה בצורה בדרך כלל פרוטוקולית הרבה יותר מאשר בשטח, ויש בה אלמנטים בגדול של מפחיתי עוררות, בגדול. כל הטכניקות האלה בסופו של דבר מפחיתות עוררות. יש עוד הרבה, אני לא אלאה אתכם. איפה ה-EMDR? EMDR גם הוא עוסק בדבר הזה, ל-EMDR יש, אני אמרתי, EMDR עושה את זה בשלב האקוטי עם תוצאות, ועכשיו חלק חשוב לחזור אליו. פרופסור אריק שלו קורא לזמן הזה זמן הזהב של ההתערבויות. בצדק, ואני תומך בו, הוא הרחיב את זה לעוד חודשיים, מדבר על שלושה חודשים, לא על החודש בלבד, אבל שבזמן הזה ההתערבויות הן מאוד מאוד יעילות, עד כדי שבאמת אנשים חוזרים לתפקוד, יש להם זיכרון לא נעים, אבל הוא לא מחריד, הוא לא מפחיד, הוא לא מנהל אותם, הם מנהלים אותו. מה קורה ב-EMDR? משתמשים בשיטות הרבה יותר קיצרות טווח, אתם בוודאי מכירים את זה עם הטיפוף בבטרפליי וכו' וכו', הטיפופים האחרים. כשהרעיון הוא, יש עוד מודל אחד קטן מאוד, או חדש יחסית בישראל, שפיתח גארי קווין, שהוא סוג של, הייתי אומר, אדפטציה של EMDR למצבי חירום. ובזמנו גם אילן קוץ עשה את זה כשהוא היה מבקש מהמטופלים שלו, והוא עשה את זה גם ב-ASR, אפילו בשלב המיידי, תוך כדי שהם היו מספרים את סיפור האירוע, הוא היה מתופף עליהם לברכיים, הוא טוען שזה כשלעצמו כבר הפחית את העוררות שלהם. עכשיו, אתה יכול להגיד שאתה לא רוצה להפחית עוררות, אני חושב שבחדר מיון עדיף שלא להפחית עוררות, ולא באמצעים חירים רעים. מה שאני רוצה להגיד, שאני לא רוצה לעשות שום דבר לאדם, אני רוצה להפחית את האדם שיעשה לעצמו, ברגע שאני ביקש לאדם לתופף עליו, הוא גם נחוש מוזר וגם נחוש פסיבי, אני לא רוצה, אני לא רוצה להיות בעל הבית פה, אני רוצה לתת למטופל להיות בעל הבית של עצמו, ברגע שאני לקחתי את התפקיד של המטפל, הפכתי אותו למטופל, ובאופן טבעי לקורבן, לא רוצה את זה. אוקיי, אז כבודו של הטוען במקום המונח, אני גם חושב שזה ישר מגדיר אותו קורבן, כי נעזר, לא כל מי שמגיע לבית חולים מרגיש אותו קורבן, אבל זה גם עמדה. אבל בגדול, לפחות ב-EFT, מה ששאלת אותי למה הוא מתופף על עצמו, אבל למה מתופף על עצמו לא מתופפים עליו, לעומת EMDR, וגם EMDR, הבטרפליי זה הבן אדם עושה לעצמו, אם אתה דווקא רוצה להחזיק את הנושא הזה. אתה דיברת על עיקרון שהוא לקוח למיטב ידיעתי, דווקא מהגישה של ג'ודית הרמן. וזה מפתיע אותנו לפעמים שג'ודית הרמן, למרות שהיא הייתה אנליטיקאית ברקע שלה, איפה השלט שלנו? אז בעצם היא השתמשה בקריטריון שפיתחה מרי הרווי, זה מופיע בספר של טראומה והחלמה, ומה שהיא אומרת, בואו נראה מה יעזור לנו לראות שהאדם באמת החלים. אתה נתת אחד מהקריטריונים האלה. אז עכשיו, הדבר הראשון, זה היא אומרת שהסימפטומים הפיזיולוגיים מצטמצמים למדים נשלטים. זאת אומרת, להבדיל מ-EMDR היא לא מבקשת אפס, ואני גם חושב שאפס הוא לפעמים
ביטול המשמעות של האירוע, והחיים שלנו בנויים עם זיכרונות של אירועים, זה מה שבונה את האישיות שלנו, וזה מה שבונה את מי שאנחנו. יש אירועים שהם כבדים עלינו וכדאי להפחית את העוצמה שלנו ולא לבטל אותה לגמרי. הדבר השני, הדבר השני, אנחנו גם בפנים שם? אני אעשה את זה מכאן. כן, אתה רוצה את זה. זה הצ'יפ בחוץ. השמיציק בחוץ. אוקיי, נחזור. הדבר השני, מה שאתה אמרת, האדם מסוגל לעשות רגשות הקשורים לזיכרונות הטראומטיים. הדבר השלישי שאומרת, האדם שולט בזיכרונות, מה שאתה אמרת, הוא מעלה את הזיכרון ללא תגובה רגשית חריפה, הוא מצליח להניח אותו בצד. אני דווקא רוצה להביא את זה בשם אומרם, כדי לראות שיש גם דבר שהוא לא שייך דווקא לזה או לזה או לזה. המקור הוא אישה דינמית, אז טיפול של ג'ודית הרמן הוא טיפול ביחסים. זיכרון האירוע הוא סיפור לחיד, רציף ודביר, שיש לו סיפור שהוא גם עם רצף, גם שהעבר לא מנותק מהאירוע ומהעתיד שלו, וגם שהמטופל מסוגל לדבר אותו, להגיד או לשמוע את עצמו אומר את זה. שוב, EMDR אומרים, לא חייבים. הערכה עצמית משוקמת, זה יותר דומה ל-PTSD, ברוב המקרים ב-Acute Stress Disorder לא רואים כל כך הפרעה בהערכה עצמית, ולאדם מערכת יחסים משמעותית עם מספר אנשים, שזה שוב הרבה יותר אופייני לשלבים של PTSD, וכמובן, זה גם אפשר לעשות בשלב של Acute Stress Disorder. מה על הלמידה שאתה לומד על עצמך ועל החיים בעקבות האירוע הזה? שוב, הרבה יותר אופייני ולא תמיד קורה, ויש הרבה ספרות על Post-Traumatic Growth, היא די מבולבלת לטעמי, אבל כן, בהחלט בטיפולים מוצאים שזה אחד הנקודות המשמעותיות שהמטופל מסוגל לראות איך האירוע הזה תרם לו ולא רק ריסק אותו. אז זה הדבר אחד. הדבר השני שאני רוצה להגיד בהקשר הזה, וזה לנושא של למה אני אומר ש-PTSD, אתה רוצה רגע להגיד בחלק הזה שאני אעבור להשקפים שם? תמשיך, אני יכול להגיד. בוא תגיד ואז אני אלך לשם. ואם יש גם לאנשים מה להגיד, זה מצוין. אתם רוצים להגיד? אתם רוצים ללכת לבית. אבל קח לי את הדברים. זה מה שרציתי להגיד להם? לא, אני רוצה את תראו. זה נכון, זה מעניין, משום שאנחנו יכולים להסתכל על התהליכים שמולי כרגע הציג כתהליכים שכל אחד עומד בפני השני, בפני עצמו, לא נכון. להבנתי, כשאנחנו מאפשרים לאדם להשיג יכולות שליטה על הזיכרון שלו, כמו מגדל קלפים, כל השאר גם כן יתפוגג. הוא יהיה פחות מוצף, פחות רגשי, כמובן יותר מבוסס רגשית, לכן יותר מתפקד. לכן היחסים שלו עם אחרים משמעותיים יהיו יותר טובים. אנחנו צריכים לדעת בשלב ה-ASD, כאשר אדם מגיע אלינו מאוד מאוד מתוסכל, הכי מתוסכל שבעולם, כי נמאס לו מכך שהאירוע נשאר אצלנו למרות שהוא עובר סתם זמן, איפה נקודת ההתחלה שלנו? איפה לשים את האצבע משם להתחיל? אני חושב ששלב ASD, כמו שאמר מולי, אני ממש מסכים, זה זמן הזהב שלנו. אם נפספס אותו פחות טוב, והשאלה היא איך פחות נפספס אותו. לכן מתוך האשכולות שכבר מתחיל להתהוות של חודרנות, מנעות, בוררות, כאשר נשים את האצבע ואת מלוא יהבנו אל החלק של האינטרוז'ן, ונתחיל לייצר את הסדר הזה, לאדם לא תהיה סיבה להימנע ממשהו, משום שאם אין מחשבות חודרניות, הוא כבר לא צריך להימנע, כי הוא מנסה להימנע מאותן מחשבות. והעוררות העצומה, ואני מסתכל צריך להגיד, מגיעה משום שהאדם נכשל בניסיונות ההימנעות שלו. ולכן הוא כמו קפיץ, ודרוך לכל דבר שלא להזכיר את העניין. ואז הוא נעשה יותר חלש, ואז האינטרוז'ן הופך יותר מציק. השלב ה-ASD, כשיש לנו עדיין את הקשרים בין האשכולות האלה, פשוט ננסה להתמקם שם, להפסיק את החודרנות, לצמצם אותה לפחות, אני מאוד מסכים שזה אפס, זה לא נכון ללכת גם, אני ממש מסכים, ולצמצם, ועל שאר האשכולות ממש ייצרו הקהיה משמעותית.
תפיס אותי. שנייה, שאלה. דיברת על זה שאנחנו צריכים לדעת איפה זה התחיל. לתפוס את נקודת ההתחלה. לא של האירוע. אז עוד פה. לתפוס את נקודת ההתחלה של שלב ה-ASD. שלב ה-ASD, acute stasis order, מגיע כאשר המחשבות החודרניות שמלוות אותנו עוד מראשית ה-ASR, אוקיי? יכולות משם, ממשיכות קדימה, הן לא מרפות. לא מרפות. האדם לא רוצה מחשבות רודניות אצלו, זה לא נעים לו. הוא מנסה בכל מאודו וכוחו להימנע מהם. אתה מדבר על המעבר הזה בין היומיים לבין מה שקורה אחרי 48 שעות, או כן. על משהו קליני שצריך לשים על הטלפון? בוא, אני מדבר על מה קורה, ואז איפה זה לשים את האצבע. אני אומר שהמחשבות הטורדניות מלוות אותנו, מלוות אותנו, ולכן האשכול הזה הוא מאוד דומיננטי בשלב האקוטי המיידי, כאילו, למשל, בשבוע הראשון שלאחר ה-Q Stress Reaction, בתוך ה-Q Stress Disorder, נקבל הרבה דיווחים על מחשבות טורדניות, ועל ניסיונות הימנעות מאותן מחשבות. אז האדם אומר, אני לא רוצה להגיע למקום, אני לא רוצה לדבר עם אנשים, לא רוצה להקשיב למוזיקה שאולי מסתירה, אני לא רוצה. מנסה בכל מאותו להימנע מאותן מחשבות רודניות. זה נתון לכישלון, אי אפשר להימנע מדברים. אי אפשר לא לחשוב על משהו. לכן האדם הופך להיות יותר קפיץ, יותר דרוך, יותר מסתכל מסביב שמה משהו כן נזכיר לו. הדבר הזה מאוד מתיש, הוא גם לא מצליח לישון, הוא לא מצליח לתפקד, הוא לא נחמד כלפי אחרים, אנחנו נמצא נרגן. כל הדברים האלה מייצרים מותשות. וכאשר אדם חלש, הטורדנות הולכת ומתגברת. לכן, אני חושב שחלון הזמנים שמולי הזכיר מאוד מאוד נכון, ואני חושב שאת האצבע צריך לשים, שוב, קודם כל בצמצום החודרנות, ואז שאר מגדל הקלפים העצום הזה פשוט יתפוגג לא נעים טוב. ברגע שאנחנו עוברים, מסדרים, ברגע שאנחנו ביזום, מחליטים שאנחנו שרים את השיר, או ביזום, מספרים את הסיפור, ודווקא לא מתעכבים עליו, אלא מספרים את כל החלק העובדתי של הסיפור, וסגור. ברגע שהוא סגור, הוא לא יתמחזר. זה העיקרון הזה. דברים סגורים, אין להם סיבה להתמחזר. דברים פתוחים, מתמחזרים. אוקיי, אני אשמח, רק בבקשה, היום או מחר, שתתייחסו לנושא של שינה. לאחר אירוע. זה ממש התחום של מודי. הוא ישמח. אתה יודע את זה? המרדים הממשלתיים. לא, יש איזו טענה על זה שצריך לעכב את שעת ההליכה לישון. נכון. מיידית לאחר אירוע, כדי למנוע קפסוליזם. נכון. של דיסוציאציות. נכון, השאלה היא מתי קרה האירוע, את מבינה? זה גם שאלה. לא, בסדר, שתתייחס לזה. אבל את בול, את צודקת, נכון. טוב. גם עכשיו. אם אתה רוצה שיצדק, אז תגיד לאתה מה שאתה רוצה להגיד על זה. אני לא רוצה שיצדק. לא, אני לא אומר שאני לא צדקת, אני שואלת. אני שמעתי, אני רוצה לבדוק אתכם. אז אני אגיד מה תפיסתי עוד פעם. מולי, אתה יכול להגיד הפוך. לא, אני לא אומר הפוך, אני אומר ליד. צריך לספק את הסחורה, בסדר. מדוע אני חושב שאת צודק? אני חושב שאם אדם עבר אירוע, אנחנו עדיין בעקיות סטרסיית שם, עבר אירוע, וההנחיות שהוא קיבל, אגב, שמעתי את זה לפני שבוע בדיוק, שזה מטורף. שמעתי סיפור ברדיו, בטלוויזיה, זה לא זוכר, הנהג אוטובוס שהותקף, והרופאים יצאו לו לנוח בבית. שאלתי את עצמי, איזה רופא לוקח על עצמו, איפה הפסיכיאטרית? נכון. איזה רופא לוקח על עצמו להגיד דבר כזה למטופל שלו? זה פשוט להזיק. אם אנחנו רואים אדם שעבר אקיוט סטרס והגיב בתגובות האלה, הדבר האחרון שהוא צריך זה לנוח. ואם הוא ילך לישון, אוקיי, הוא ייצר, הוא יכשיל את עצמו ביכולת שלו לייצר סדר נרטיבי סדור, משום שפתאום יש לו שינה באמצע. ואגב, השינה תתחיל למחזר את נקודות האיום וחוסר אונים, כך יהיה העיבוד של החלימה שלו. לכן אנחנו ממש לא ממליצים את זה לפחות בתפיסה. תראו, הפרעות הוויסות הן ההפרעות הראשונות שמופיעות תמיד בעקבות אירועים קשים. קל הכי לראות דווקא את הערנות ואת השינה,
אבל יש גם את הנושא של תיאבון, ויש עוד כל מיני וסתים או מנגנונים סירקולטיביים כאלה, שיש להם את הסירקולציה הזאת, הסירקומבנטיות הזאת שהם מופיעים. אנחנו בגדול, כמי שישב בוועדה של משרד הביטחון לקביעת הכללים, מבקשים לא לתת תרופות בזמן הזה, כמה שניתן. אבל יש גם תרופה הפוכה, שאנשים לא מסוגלים ללכת לישון, כי הם פוחדים שהזיכרון יעלה. ואז נוצרת הימנעות משינה, או עוררות יתר בגלל החרדה. ואגב, ופה שאלה אליך, כמו שאתה השתמשת באינטרושן מצד אחד, וגם קראת לזה תורדנות, והתורדנות לתי זה האבח, זה לא האינטרושן, האינטרושן זה דווקא התמונות שחוזרות והקולות וכו', לא המחשבות על בחלקם, אלא דווקא החוויה הלא מילולית של האירוע, היא זאת שהיא היותר הדיסוציאטיבית, אינטרוסיבית, אבל זה, לכן זה לא אותו דבר, אינטרושן ותורדנות. נחזור אל העניין שלנו, בהחלט אחרי מספר יממות, בדרך כלל אחרי יומיים שאנחנו מבחינים, או שלושה שאדם לא מצליח להירדם, כן יש המלצה לתת לו מעודדי שינה, מכיוון שאומרים שיש החרפה מאוד גדולה של המון סימפטומים שנובעים מחוסר שינה. הם בכלל קשורים לאירוע, הם קשורים לזה שאנחנו חייבים שינה. אז הדיון פה הוא בעייתי, מכיוון שאז הדיפולט של מערכת הבריאות היא לתת את הבנזודיאזפינס שהם מעודדי השינה הקלאסיים. הם לא הרצויים, אז בהנחיות של משרד הביטחון יש הפניה למה כן ומה למעט. שוב, אנחנו תמיד אומרים על ה-acute stress disorder. Don't trivialize, don't medicalize, don't verbalize. אבל אל תפטפט על זה, תיתן לזה איזשהו מענה מסודר מהסוג שאתה אמרת, תארגן לו את הדברים. עכשיו, אני רוצה לחזור אבל רגע אחד לנושא הזה של הרצון, צורך וכו' להתערב בשלב האקוטי. אני חושב שגם בשלב האקוטי, למרות שהוא זמן ה-acute stress disorder, אני רוצה להראות לכם, זה בעצם מה שהבאתי פה, זה עבודה שנעשתה על ידי קסלר בפעם הראשונה בסוף שנות ה-90, בפעם השנייה ב-2005, ובעצם היא קצת מייאשת אנשי טיפול, היא לא חייבת לייאש אתכם, כי צריך לזכור שהיא אספה נתונים טרום השיטות הממוקדות להפחדת טראומה. אז תרם שאני חוזר לזה, אני רוצה לחזור למה שאמרת על נפגעית ונפגעות, תקיפה מינית. שם אנחנו מדברים על תופעה שה-DSM עושה לה אי צדק מוחלט. זה לא PTSD. קומפלקס PTSD איננו PTSD. מי שמבלבל בין השניים מסבך את עצמו. טיפול בתקיפה מינית בעיקר מתמשכת, בעיקר בקרב אנשים שמוכרים, זה לא רק למשפחה, היא תופעה מאוד מורכבת, עם כל הרצון של להיות ממוקד בטיפול בה, יש שם בדרך הדבר הכי שנפגע לנושא הזה של אמון בזולת. מה שנקרא במסלולים עמוכים, המסלול של ההיפוקמפוס יורדן מהמסלול של האמיגדלה. דיברנו המון על האמיגדלה, על האמיגדלה, אבל יש גם את המסלול המקביל שלה, שהוא חשוב מאוד בתופעה הסטרסורית, שזה ההיפוקמפוס, שזה המקום שאנחנו נקרא לו גם הזיכרון הרגשי, גם נקרא לו הזיכרון של הטאצ'מנט, והוא, אם הוא נפגע, הוא לא מגיב כל כך טוב להפחתת עוררות, הוא צריך הרבה יותר זמן בשביל לבסס מחדש אמון. טוב, אם זה אירוע חד פעמי, אז הוא מגיב פחות או יותר כמו כל האירועים החד פעמים, אם כי עם עוצמה בדרך כלל יותר חריפה. אנחנו יודעים ש-PTSD שכרוך בפגיעה על ידי אדם מוכר, אני אגדיר את זה עוד יותר, על ידי אדם, לעומת אסון טבע, לעומת תאונת דרכים, הוא הרבה יותר חריף, כמות הנפגעים הרבה יותר גבוהה, כאן המגיבים הרבה יותר גבוהה. אז צריך להבין שאנחנו לא יכולים להפעיל לצערי הרב את אותן מתודות בתוך כל הסוגים השונים. לוועדה בארצות הברית היה הרבה יותר קל להתייחס לזה, כמו שעדנה פרוע אומרת, טראומה זה טראומה זה טראומה. אז אני אטפל בזה כמו כל דבר מחדר. כולי זה הגישה הביומדיצינית בסופו של דבר, שאומרת, אני מסתכל על מדדים ולפי זה אני קובע מה אני עושה. זה בוודאי לא טיילר מייד וזה בוודאי לא לוקח בחשבון מה שג'ודית הרמן ואחרים ניסו עוד במותם להגיד, יש פה חוויה שנכון היא טראומה,
אבל היא לא אותו דבר. באותה מידה אני קופץ לדרום של היום, אל תחפשו שם פוסט-טראומה, בוודאי תעבירו להם שאלוני פוסט-טראומה, אתם תמצאו שם PTSD. אבל מי שחי 20 שנה בחוויה חוזרת ונשנית, אין לו אירוע שהוא יכול להתמקד עליו, יש לו חוויית חיים, אז הוא סובל מאיזושהי תופעה שיש בה מרכיבים דומים מאוד ל-PTSD, אבל יש שם מרכיבים נוספים שהם לא שייכים ל-PTSD, הם שייכים להפרעות חרדה. אתם יודעים ש-PTSD יצא מהפרעת חרדה, הוא הלך להפרעת סטרס. יש שם, למשל, הימנעות שהיא מרכיב מאוד רציני ב-PTSD. אני מקדים את המחר, אבל אני רוצה להבהיר את הנושא דווקא בהקשר לטבלה שאני שם פה. כאשר אנחנו מדברים על הימנעות, הימנעות היא טוב, קודם כל התנהגות לגמרי נורמטיבית. אנחנו לא רוצים לחוות כאב, אמרת את זה בצדק. מי רוצה לחוות כאב? מי רוצה לסבול מדברים? הבעיה מתחילה כשהאימנות מתחילה להכליל את עצמה ולתפוס עוד ועוד שטחים. אבל כשמדובר במשפחה שגרה נגיד באזור עוטף עזה, נגיד בסדרות, והאימא אומרת בערב אני, או בזמנים מסוים, אני נמנעת מלרדת לשפוך אשפה. האבא, בסדר, אם כי בדרך כלל זה האבא שאומרים לו, תפוס אותי, יהיה מישהו, נכון? מישהו יסבור את הזבל. אז, אבל לא חשוב, אחד, הוא נמנע. זה לא הימנעות שאנחנו מכירים אותה מהפוסט-טראומה, זה הימנעות שבנויה על זה שאם אני אהיה באזור החשוף, הסכנה שלי היא גבוהה. נכון שזה לא קורה כל הזמן, אבל עדיין אני מדבר על זה שזה לא אותה הימנעות שיש למי שעבר אירוע טראומטי והוא מכליל אותו להרבה מאוד דברים. אז יש הימנעויות שם שהם לחלוטין יפלו בקטגוריות של PTSD, והרבה הימנעויות שהם בכלל לא קשורות ל-PTSD, אבל הם עדיין ידורגו הימנעויות. הדבר המרכזי, אני אומר שוב ושוב, אין אירוע בודד. ולכן, ה-DSM בנוי על אירוע. ותסתכלו על, על ה-PCL5, על כל השאלונים שלו. בחודש האחרון נזכרת באירוע. איזה אירוע? אבל אני לא יודע באיזה אירוע להיזכר. שלא נדבר על זה שהבן אדם באירוע ספציפי, הוא לא זוכר באיזה אירוע הרגיש דווקא איום על החיים. זה כבר חלק מהחיים. לכן הייתי אומר, אנחנו מסתכלים בפריזמות מאוד מאוד מסוימות, הן לא תמיד מתאימות למצבים שאנחנו נמצאים. לכן, כשאנחנו אומרים לניצולת תקיפה מינית, ספרי את זה מהר, נכון, אנחנו בעצם מונעים ממנה את השהיות האלה, אבל בגדול זה לא מה שכנראה יעזור לה להתרפא. יש משהו הרבה יותר חשוב באותה מידה לפחות, וזה כל הנושא הזה של ביסוס, אמון ויחסים וכו'. זה לא סותר שאני חושב שעל הטראומות הספציפיות שהיא זוכרת, יש מקום לעשות עבודה ממוקדת באיזו שיטה שאנשים בוחרים. יש מספיק שיטות היום שנקראות evidence-based treatments. מה בעצם קרה פה? אני רוצה להגיד שנייה? כן. תרשה לי טיפון תחלוק, אבל זה תפקידי בכוח. אם נלך לבסיס, שהתחלנו אותו את היום, הגדרנו טראומה, לא פה, טראומה כאירוע, שבו יש שני מרכיבים, איום, חוסרונים שמוביל לפחד והכל. אירוע אחד. אני חושב שהמונח ששמו טראומה מתמשכת לא לגמרי מדויק. מה שנכון, שיש אירועים מתמשכים. אני חושב שהטראומה היא מאוד אפיזודית. היא מחולקת לחלקיקים, אפילו קצרצרים, שאפשר לנות אותם בשניות, ששם אכן התרחש השילוב הבעייתי מאוד של איום וחוסר אונים. לדוגמה, בוא נאמר שניקח אדם ששהה בשבי מספר שנים, המחקרים של, של פרופסור סולומון. אדם ששהה בשבי מספר שנים, ועכשיו נבקש ממנו לתאר בדיעבד את חוויותיו מהשבי, וננסה להבין היכן לו, בנרטיב שלו, יש פלשבקים שהם בעצם הנציגים של החיבור הזה של האיום וחוסר אונים. החוויה שהוא יתאר היא לא פלשבקים של 5 שנים של שבי. החוויה שהוא יתאר הם פלשבקים קצרצרים של מקומות שבהם הוא חש חוסר שליטה במצב, כי פתאום הוציא אותו החוצה, פתאום אימו עליו, פתאום עינו אותו. הפלשבקים האלה שיהיו הם לא סיפור של 5 שנים. מדוע? משום שקודם כל, לשמחתנו הרבה, יש לנו תהליכי למידה. אנחנו, כאשר
אנחנו נמצאים באירוע מאיים מתמשך, אנחנו מייצרים תהליכי מנדה, תהליכי הסתגלות, ככל שאירוע רע ונורא ונורא, אנחנו עדיין אדפטיביים, עדיין מסוגלים לייצר התאמות שלנו למצבים הכי קיצוניים שיכולים להיות. וברגע שיצרנו את האדפטציה הזאת, יש לנו קצת תחושת שליטה, גם מנגנוני הגנה שאנחנו מפעילים, כמו מצבים מסופתים, זה מנגנון הגנה לגיטימי כמובן, אבל אז יש לי תחושת שליטה, ולכן האירוע אינו מפורש כטראומה. לכן, אני חושב, עכשיו נעבור ל-PTSD, כאשר אדם מתאר מחשבות טרודניות, אני לא אגיד לכם לרחוב טרודניות, טרודניים, בסדר, זה בסדר, זה בסדר, זה לא אני שואל את זה כאן. אני דווקא כן אנסה to crystallize it, או אני אזקק את האירוע הספציפי שהוא מדבר עליו, ולא אפשר לו להיות אסוציאטיבי ולחבר לאירוע הזה עוד ועוד ועוד אירועים. וברגע שאני אסגור אירוע אחד, אני אבוא לאירוע אחר. וכך אני אסייע לאדם לצמצם את הבלבול העצום שלו ותחושת ההצפה שלו בכל כך הרבה אירועים שהוא עובר. נשאר בהסכמה הזאת, כי הסיפורת היום היא הולכת דווקא בכיוון שאני מציג כרגע, אם אדם מסוגל לראות את הזרקי אירועים, מחיים של 18 שנה מיום שהוא מולד זה קצת בעייתי, אבל אני מסכים איתך שבהחלט אם אני מסוגל בתוך רצף של אירועים טראומטיים להגיד לבן אדם בוא תנסה למצוא את האירוע הכי קשה, וזה אנחנו עושים בפרויקט שאני עובד בכלא, אולי אני אזכיר אותו מחר, כי חלקם עברו מולטיפול טראומות, אבל כל אחד זה אירוע, אז הם בכל זאת אירועים, הם סובלים ממה שהקומפלקס פיטיזי, אני טוען שבדרום זה גם לא קומפלקס פיטיזי, זה סוג אחר של הפרעה שיש בסימפטומים שדומים לפיטיזי. מה שמפריע להם להיות מטופלים, תשאלו את מרכזי החוסן, הם אומרים לכם, הבן אדם לפי הוראות ביטוח לאומי אחרי 3 חודשים, אחרי שהוא סיים הוא צריך לפחות 3 חודשים להמתין לסבב הטיפולי, לא לסבב של החמאס, והם אומרים אבל אין עמידות, כאילו הבן אדם הראה ירידה מאוד משמעותית ובכל זאת פתאום חוזר אחרי 3-4-5 כאילו אחרי חודש וכאילו ללא למידה והפנמה, וזאת זה אתגר, אני לא חושב שאנחנו פה נפתור אותו, אני שם אותו על השולחן, זה עוד סוג של משהו שאנחנו צריכים לדעת שהוא קיים ושהוא מתסכל את אנשי המקצוע והוא נובע מה שאיתו אני אסיים בהקשר של המסובכות של העניין. את דבריי לפחות. אני רוצה לחזור רגע לפה. מה שקסלר הראתה לנו, שבעצם כשהיא עוקבת בין טריטמנט ונו טריטמנט ו-PTSD, ואני מזכיר את זה, 2005 זה לאסוף נתונים מ-2003, עדיין אין מספיק אבידנס, לא מ-EMDR ולא מ-PE, שתהיה כבר נחשבות ל-Evidence Based, אבל הן לא השיטות המקובלות. מה שחשוב להגיד אבל בכל זאת, זה שמה שהיא מסתכלת, היא רואה שכשאין טיפול, וכשיש טיפול בסך הכל, כל הזמן הסימפטומים יורדים, שזה בשורה טובה, בעיקר לנו. עכשיו, מה שהיא אומרת שישנו נקודת זמן, שבעצם כבר אין הבדל בכלל, מה שהיא טוענת ככה, פה, זה הנקודה, שבעצם זאת הנקודה הזאת, פה, הקו הזה, במצב הזה זה תת-קליני. כלומר, מפה ואילך, אומנם יש סימפטומים, אבל הם תת-קליניים. זאת אומרת, היא אומרת, בואו תראו, יש מעלה לטיפולים של אז, לא חשוב, זה אותו דבר, אותו רעיון עצמו, יש מעלה, כי עד בסביבות ה-22, 24 חודש, בכל זאת הם מחלימים יותר מהר. כדי שהם ייפגשו, צריכים לחלוף 76-78 חודשים, זה חתיכת סבל שאולי כדאי בכל זאת, לעבוד כדי למתן אותו, כדי להוריד אותו, כי כדי להגיע לנקודה הזאת, אתם רואים, זה משהו כמו 70 ומשהו חודש. עכשיו, זה הייתה טבלה, זה היה ממצא שריפה את ידי המטפלים בטראומה. אני יכול להגיד שאין היום, אני לא מכיר עבודה חדשה של קסלר שמצביעה על האפקטיביות והשינוי. מה מודדת? היא מנה סימפטומים, duration of symptoms, היא מנה סימפטומים של PTSD. היא לא מדדה תפקוד, היא לא מדדה מסוכנות, היא לא מדדה יכולת חזרה לשקרה, היא לא מדדה אפילו יכולת חזרה לעבודה. ממש. למה היא מודדת פתולוגיות ולא מסוכנות? קודם כל כי היא מודדת אפידמיולוגיה ואז היא מודדת... גם אני אפידמיולוג, מה זה קשור? לא משוב, זה מה ש... אני אין לי טענות אליה, אני מביא את זה כדי להגיד לנו שיש גם סימני שאלה גם ברמה של PTSD
לחשיבות וזה כאילו מבוא לפעם הבאה. אבל אני חוזר ואומר כל הזמן, אחד מהדעתי המוטיבציות שמובילות אותנו זה באמת שזה סבל. אף אחד לא יגיד ש-PTSD זה לא סבל. אנחנו כולם מסכים שזה סבל נפשי. אנחנו אפילו מסכים שזה סבל שקוף. כי רבים מהאנשים, אתה אמרת, אבל הוא הולך לעבודה. בתור מי שליווה את הקבוצה כשהיא רק יצאה מהארון במרכאות של ערים בלילה, כי אני עמדתי אז עם משרד הביטחון, אז אני יכול להגיד, הם תפקדו. היו פה כמה חבר'ה שעבדו פה באוניברסיטה, היו במחלקות מכובדות מאוד, והם לא ישנו בלילות. והם לא ישנו בלילות בגלל הסיוטים של השבי הסורי. זאת אומרת, זה שהם תפקדו לא ביטל את הסבל שלהם, אוקיי? זה ש-PTSD דורש גם חוסר תפקוד, זאת בעיה, אבל זה בעיה של חברות ביטוח, לא בעיה של מטפלים. אז אני אומר, הנקודה הזאת היא, זה סבל, זה סבל בחלקו הגדול שקוף, ואולי החלק הכי כואב ב-PTSD, זה שזה ההפרעה לטעמי היחידה שיש לה סטיגמה של מוסר. הסובל, יש לו חלק בסבלו בגלל חוסר מוסריותו. אני מחזיר אתכם למשפט א' מבית הנשיא, וכל בחורה אחרת שמעיזה להעיד נגד איש בסמכות וכוח, מה שיעשו זה ינסו להוכיח שהיא פשוט לא בחורה מוסרית. שהיא נפקנית מדאורייתא כבר שנים ועל שנים, היא מפתה גברים. להגיד שמשהו במוסריות שלה פגעו. אבל שנייה אחת, הם נפגעי קרב בוודאי ובוודאי בהיסטוריה של נפגעי הקרב הם נחשבו לחלשי אופי ולבוגדניים, אוקיי? ולכן הגרמנים הוציאו אותם להורג מלחמת העולם הראשונה, ולכן כשהם יצאו ממלחמת השיווק קראו להם דגים, שזה קיצור של דגנרטים, והפחתת ערך של האנשים האלה בפגימות שלהם נמשכת, ואנחנו לפעמים אפילו מגיעים למצב שכשהם מגיעים לוועדות, הדבר הראשון שהם חווים שלא מאמינים להם. זאת החוויה הכי קשה, כי מי שבא לספר את סיפור הטראומה שלו לא פעם, ואתה צודק, הוא לא מאמין בעצמו למה שהוא עבר. לכן יש לו את כל האינטרושנס האלה והמחשבות האלה, הוא לא בטוח שהוא עבר את זה. עכשיו שהוא בא עם אומץ לספר את זה ואומרים לו, אתה מתחזה, אתה לא היית שם, אתה רוצה פיצויים וכו' וכו'. בעצם אנחנו עוד יותר מגבירים את הקו הסטיגמטי. חבר'ה, תקראו פסקי דין של שופטים מאוד מאוד עגולים, בעיקר בנושא הזה של זיכרון מושהה. מה הם אומרים כשהם מתלבטים, האם לשים את האב אחרי 60, 40, 30 שנה בכלא על סמך הזיכרונות של הבת שלו. הם מתחילים להרער, אולי היא לא בסדר, אולי היא יש לה איזושהי בעיה נפשית חמורה שבגלל היא מאשימה את אבא שלו, אולי היא מעדיפה לה כנקנות. כל ההסברים האלה בעצם מטילים ספק במוסריות של קורבן הטראומה. וזה התחום היחידי, למיטב ידיעתי, שבתחומי הפסיכיאטריה אנחנו מייחסים לקורבן, חוץ מבה שפעם קראנו פסיכופת, אבל הוא כבר יצא מה-DSM כידוע לכם, וגם שם אנחנו מאשים אותך, רואים שזה קרה איכשהו בתהליך ההתפתחותי. פה אנחנו מאשים את הבן אדם שיש לו מערכת ערכים בלתי מוסרית, ולכן הוא יתגלגל לאן שהוא יתגלגל, ואז מגיע לו. זה כאילו התוצאה, אני לא אמרתי שזה מה שאומרים. עכשיו, בתוך כל המצב הזה, אני חושב שגם זה שקוף, וגם אחרים מסתכלים עליי, וגם יש לי את האבא, כי באבא אני גם חושב שאני אשם, שזה... שוב, אני לא מוסרי. למה זה קרה לי? אני כנראה פחות טוב מאחרים. אני פחות חזק, אני פחות שווה, אני מוגלב, אני ברחתי וכו' וכו' וכו'. זאת התסבוכת הזאת, שאפשר להתייחס אליה בתבניות קוגניטיביות, להגיד שזה מחשבות שליליות, זה בסדר. אבל יש לה רכיב רגשי מאוד מאוד חזק,
היא מסבכת מאוד מאוד את הטיפול וגם את הרצון של האנשים האלה לבוא לקבל טיפול. כי הם באים, הם יוצאים כבר לבקש טיפול והם מבינים שהזולת לא מאמין להם, ולפעמים באמת קשה להאמין לסיפורים שלהם, כי הם סיפורים שהם מעל ליכולת האנושית לספוג רשע ורוע ואכזריות כזאת, ואני מדבר בעיקר על הנושא הזה של הרוע האנושי. אז גם אנחנו הרבה פעמים עומדים למבחן האם את או אתה מאמינים לי. אני אומר משהו שהוא לא קשור ליום הזה, הוא קשור לעבודה שלי עם מטפלים. לא פעם מטופלים ב-PTSD ירצו לפרוש. אנחנו חושבים שזה היה עושים להם יותר מדי, גם לנו יש להם מעבירים להם את התחושה של השמועה וכו' וכו'. אנחנו מאוד מאוד ליברליים, אומרים זה בסדר, זה הבחירה שלך. אנחנו לא תמיד שואלים את עצמנו, רגע, זה לא אותה נקודה שבה הוא בודק אם אני עדיין מאמין לו, שאנחנו עכשיו נוגעים בדברים שהיא או הוא חושבים שאני לא יוכל לעמוד בזה. כי השאלה המרכזית פה זה נושא העדות. אני חושב שחשוב שהעדות תהיה סדורה, אבל קודם כל שיהיה מישהו שמוכן לשמוע את העד. אז אני אגיד את סיום הסיומים שלי. לפני הרבה מאוד שנים, אני יליד חיפה, למדתי בבית ספר עממי, קראו לו אחוזה, אז קראו לזה עממי כי זה היה עד חטא, והייתה לנו מורה לאנגלית די מתוסכלת, בעיקר משוררת מתוסכלת, והיא הייתה כותבת שירים ארוכים, והייתה בודקת אם יכולנו לשנן אותם בעל פה. אמי, שתהיה בריאה עדיין בחיים, הייתה יושבת וכותבת לי בטרנסלידרציה, אתם יודעים בטרנסלידרציה? זה הייתה כותבת לי אנגלית בעברית, שאני פשוט אהיה הילד המוצלח שידע לדקלם את מה שהמורה המתוסכלת כתבה שיר מפה עד להודעה חדשה. כך למדנו אנגלית בעיה מתוך השירים של המורה. אבל לפעמים היא גם הביאה שירים, מה שנקרא מהקלאסיקה. השיר מהקלאסיקה שהיא לימדה אותי בכיתה ד' או ה', לקח לי הרבה שנים להבין איך הוא קשור לענייננו. השיר הזה לקוח מאסופת אמא אבזה, אותה אסופה שנקראתה שירים לבית ולמשפחה, סוף המאה ה-19, סוף המאה ה-20, והוא שיר שגם הופיע אחר כך בסיפור מאוד ידוע, עליזה בארץ הפלאות. הוא מספר על בחור בשם המתי דמתי. זוכרים אותו? איך הוא קשור לעניין? אני מיד אסביר. המתי דמתי, ואני אגיד את זה בעברית, ולצורך הסרטון שלנו וידאו בעברית, אני יכול לזה גם באנגלית, ישב על חומה, להמתי הייתה נפילה איומה, כל סוסי המלך וכל פרשיו לא יכלו לאסוף את כל חלקיו. המתי דמתי את set on the wall, המתי דמתי את the great fall, all the king's horses and not the king's men couldn't put המתי together again. אז מה לעזאזל זה קשור לעניין? אז בואו נחליק לזה שלהמתי הייתה, היה אירוע טראומטי, זה ברור לנו, אנחנו נפל, הוא איש ביצה נופל ומתפרק. עכשיו בואו נראה מה קורה למטפלים. הם שואטים במלוא המרץ והרצון העצום והעמוק להציל אותו. עכשיו, יכול להיות שברפואה אפשר ממש להציל. המודל שמשה מביא לנו, מנסה אולי להגיד, גם בפסיכו-סוציאליות אנחנו יכולים אולי להגיד, נגיד. אבל מה שהסיפור הזה מראה לנו, זה שכל סוסי המלך וכל פרשיו לא יכלו to undo, לגרום לכך שכל מה שקרה לא קרה. אגב, גם יצליחו לאסוף את כל חלקיו, הסדקים עדיין נשארו. אז אנחנו מבינים שיש פה את הזעקה של הנפגע. יש את המוטיבציה, אלטרואיזם, רצון, מקצועיות של העוזר. ויש את המציאות כפי שהבנו. אבל באופן מפתיע לקח לי הרבה שנים לגלות שיש גם את מה שדיברתי עליו בהתחלת היום, את הציפיות של המערכת. בגלל שזה לא סתם סוסים, זה סוסי המלך. כלומר, המלך גם מצפה שהם יבואו ויעשו את הבלתי אפשרי ויחזירו את המצב לקדמותו. הציפיות האלה מטיפולים בטראומה, אני לא אגיד בטיפולים אחרים, בטיפולים בטראומה, הם חלק מאיזושהי, הייתי אומר, מטאפיזיקה של העניין, איזושהי אווירה שאופפת את זה שאנחנו צריכים להגיע למחיקת החוויה הטראומטית. אני מסכים לחלוטין, אין. אגב, יש חומרים חיים שווים למחוק חוויות טראומטיות, אבל הן מוחקות הכל, הן לא מוחקות רק את זה, הן מוחקות הכל, כי כשמוחקים זיכרון, מוחקים זיכרון, חברים. לפחות כרגע זה המצב. וגם אין טעם לדעתי.
כי אם אני לא אזכור מה היה לי, איך אני אזכור מי אני? אבל מה שכן, חשוב שהזיכרון הזה יהיה, כמו שראינו ברשימה של מרי הרווי, כזה שאני מסוגל להיזכר בו, גם אם הוא מעורר בי צער, לפעמים גם קצת סבל וגם כאב, כי אלה החיים, יש להם מחיר, אי אפשר להתחמק מזה. אז בזה אני רוצה לעצור את היום, מבחינתי. לסיכום, לסיכום כבר נבור מהמשך. תראו, זה לא סתם שיש לנו DSM שהוא ספר הפתולוגיות או ICD, אבל אין לנו כמעט את המקביל שלו. אין לנו את הספר שעוסק בכוחות, בסטנדרטיזציה של רזיליאנס. על זה נדבר מחר. ואנחנו צריכים לזכור לחפש יכולות לפקוד, לא רק שם. כי אנחנו, כשרוצים לסייע לאדם, רוצים לאפשר לו בסוף לחזור לא למה שהיה קודם, לחזור להיות אדם פעיל ומועיל. גם אם הוא גודל באיזה תור שפוסט-טראומטיק לוס, עם גדילה, אבל שיהיה אדם שיוכל לתפקד, ויהיה עם משפחתו, ויהיה עם עצמו, ויהיה לו בסך הכל טוב ונפלא בחייו. אנחנו לא רוצים לייצר תלות, לא רוצים לייצר דיפנדנסי, לא רוצים לייצר מצב שאדם נזכר כל הזמן לשירותנו ולחמלתנו. לכן, התפיסה שאני חושב שיכולה לסייע היא לא לראות רק את הקשיים, אלא באופן מיידי לחשוב על מה אנחנו יכולים לעשות כדי לצמצם. ולתפיסתי, לפעמים אנחנו צריכים קודם לשים קצת פלסטרים, לצמצם כאב, ואז אם צריך, לטפל בדברים היותר עמוקים. מה עושים מחר? מחר אנחנו עוסקים, נסמכי בתחום שהוא יותר מרהיב, שהוא חוסן. נדבר על כוחות, נדבר על תפיסות שמולי יציג, נדבר על תפיסות שאני מציג, שהן לא סותרות הפעם, אבל הן כיווני מחשבה שונים, אבל לא סותרים. משלימים, כן, זה נכון. נכון. מולי, מה אתה תדבר? אני אנסה להציג את העמדה שאני מייצג בנושא הזה של לא הכל זה מחשבות, פה זה לא הכל בקוגניציה. אני אדבר הרבה מאוד על הנושא הזה של התמונות המוחיות, על הדמיון, על יצירתיות, במובן הזה עם משחקיות וגמישות התחברו באיזושהי נקודה, ועל היכולת הטבעית של אנשים להחלים כשהם משתמשים באלמנטים האלה, ואיך הם יכולים לגייס את זה לטיפול בטראומה. אני אשתדל לא להביא יותר מדי סרטונים, אבל בכל זאת אני אביא אחד או שניים קצרים כדי להדגים את הרעיון, גם בתופעה הטבעית שלה וגם בתופעה איך שמפעילים אותה בטיפול. אני מה שנקרא אשלים בתפיסות חוסן בדגש על גמישות, וניתן מימדים של מהי גמישות בהיבט המוחי, מהי גמישות בהקשר הפיזיולוגי, מה הקשר המאוד מעניין בין חוסן, גמישות, רגיעה דווקא, וכיצד אנחנו יכולים לשפר חוסן דרך ערוצים מאוד מעניינים. ובסוף נושא שהוא גם תרגולים מסוימים ואם יישאר לנו זמן, אוקיי? בתחום של שיפור, לא משאבי חוסן, אלא שיפור תפקודי של קבוצות, אנשים, קהילות וכן. זהו, זה מה שאני יכול.